אם שמתם לב שלא יורד גשם כאן בארץ ישראל, אנחנו עכשיו בזמן החורף. אם יצא לכם לנסוע בכבישים ולעבור כל מיני שדות ומושבים, שימו לב, הכל יבש. לא רואים מספיק ירוק, הכל נראה יבש. ממש לא טוב. מדוע זה? מדוע זה ככה, בארץ ישראל שאין גשם? כמובן יש המון הסברים. בראש השנה נגזר אם יהיה הרבה או מעט גשם. הכל נגזר בראש השנה, תלוי במעשים של בני ישראל. כמובן, זה רק ככה בארץ ישראל. כי בחוץ לארץ יש שפע של גשם. אבל הארץ שלנו היא קדושה והיא לאלו שמקיימים מצוות. וזה הולך לפי המעשים של בני ישראל. אם בחוקותיי תלכו. בילקוט רבוני פרשת תרומה מובא, שאם היו ישראל שומרים את המצוות ולא היה ארץ צריכה גשם, אם היו שומרים מצוות. אלא השגחת אלוקות היה משפעת על הארץ מעט גשמים, וזה היה מספיק. אבל בהבנות ישראל, המטר בא מצד הדין, מצד הגבורה. שוב, אם היו ישראל שומרים את המצוות, לא בארץ היו צריכים גשם. אלא היה השגחה פרטית מאת השם יתברך, והוא היה עושה שיורד קצת גשם, וזה היה מספיק לכולם. אחת הסיבות שאין גשם זה בגלל שלא מפרישים תרומות ומעשרות ולא נותנים מספיק צדקות. זו אחת הסיבות. לא נותנים מספיק צדקות. בתלמוד בבלי, מסכת שבת, למד ב' פסוק ב'. באבון תרומות ומעשרות, שמיים נעצרים מלהוריד טל ומטר, ובגלל האבון הזה גם היוקר עולה, כמו שקורה היום עם האוכל והדירות לקנייה, שהכל כל כך יקר ואנשים באבון זה לא מצליחים להתפרנס. אחת המפתחות שלא נמסרו בידי מלאכים שליחים של הקדוש ברוך הוא, זה מפתח של הגשמים. זה לא נמסר ביד אף מלאך, זה בא ישיר מהשם יתברך. גשם זה ישיר מהשם יתברך. אז מה עם הסיבות שלא יורד גשם בארץ ישראל? חוץ מאבון תרומות ומעשרות, ושלא נותנים צדקות, שבגלל זה לא יורד גשם, יש עוד סיבות כגון בגלל לשון הרע, בגלל אבון גזל, יש אנשים עם עזות פנים, וגם בגלל ביטול תורה. כל אלו הסיבות למה לא יורדים גשמים כאן בארץ ישראל. כל אלה הסיבות למה אין לנו גשם היום בארץ ישראל, אין מספיק גשם. כמובן יש עוד כמה סיבות, למשל בתלמוד ירושלמי ברכות, למד ח' מובא. בשעה שישראל באים לידי עבירה או מעשים רעים, הגשמים נעצרים. שוב, בזמן שעם ישראל עושה עבירות ומעשים רעים, הגשמים נעצרים. השם ישמור ויציל. מי שבא לידי עבירה גורם שלא ירד גשם. הדבר היחיד שיכול לשנות את המצב הזה זה לימוד תורה. כי כתוב שכל טובה שבאה לעולם אינה באה אלא בזכות לימוד תורה. הכל בזכות לימוד תורה. והגשמים לא יורדים בגלל אבון ביטול תורה, שנאמר, אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמכם בעיתם, בעיתם. אנחנו צריכים לבקש מהשם יתברך שיוריד לנו גשמים, שיוריד לנו גשמים. בדרך כלל מתפללים על הגשם עד פסח שירד גשמים, אבל אנחנו כל כך במצוקה עכשיו, ואם זה יישאר ככה עד פסח, אז אנחנו לא נהיה במצב כל כך טוב. לשנות את כל בני אדם זה אי אפשר, אבל מי שיכול, שיתפלל להשם יתברך שירחם עלינו, ואולי בזכות התפילות של עם ישראל ירד הגשם. השם ירחם עלינו ויוריד לנו גשם. רבנו בחיי הסביר, מתי שלא יורד גשם, אין צרה גדולה מזו. זה צרה גדולה מאוד ואין צרה גדולה מזו. ומתוך הצרה הזו צריכים להתפלל, ואז הקדוש ברוך הוא נותן מטר בזכות התפילה. מי שיכול להתפלל על הגשם, תבוא על הברכה. שכל אחד פשוט יגיד במילים פשוטות, או שיברך בכוונה את הברכה שמובא בסידור על הגשם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.